נכון, עד היום. אז עוד נפוש. עד היום אני בדרך, אני לא אדבור את האופציות. אוקיי, אבל אני שואל, מה אכפת לך בכלל? מי אתה, מה אתה, יש בחירה לך? מה זה לך? יש, יש. אתה קם בבוקר, אתה רוצה לעשות משהו, תעשה, לא רוצה, אל תעשה, זהו, מה אתה מסתבך רגע? מי אני? מה אני? למה אני? מה זה? אתה רוצה לעשות משהו, ואז אתה צריך השאלה למה אני צריך לעשות את זה. ככה בא לי, מה זה ש... נגיד אתה רוצה לעשות משהו... בא לי זה היה פעם ולא מבין. בא לי... תקשיב, הפרה קמה בבוקר, היא רעבה, מה שמה הסבים, הולכת אוכלת. סבבה. נמאס לה. אז אני נמאס לי על הסבים, אני שואל כמה רוצה לראות את הסבים עוד. אני רוצה לשאול. אבל זה לא משלם בכלל. ברור שזה לא משלם. אבל למה נמאס לך לאכול את הסבים? כי כנראה יש איזשהו משהו שאני לא יודע להסביר אותו, שמניע אותי מבפנים לחקור, לראות למה ואין... למה לך לחקור? בשביל מה לך לחקור לך? אני לא יודע איך להגדיר את זה. אה? אני לא יודע איך להגדיר את הדחף הזה ל... אז זה מה שאנחנו מנסים עכשיו להבין. אז זהו, אני לא יודע... תראה, להגיע להערה, פירושו, שנייה, להגיע להערה, פירושו להפסיק לחקור. כי אם אתה עוד ממשיך לחקור, אז עוד לא הבנת. עכשיו, אני אומר, כדי להפסיק לחקור, פשוט תשאל את עצמך למה אני חוקר. זה בעצם לחקור. אני בעצם חוקר, אבל במקום לחקור מי אני, מה אני, אשאל לך, למה אני בכלל חוקר את זה? מה זה אכפת לי בכלל מי אני, מה אני? כאילו, מה אני באמת רוצה? יש לי בחירה, אין לי בחירה. מה זה לך, יש לך בחירה לחברה? תגיד, מה אתה רוצה? מה אתה הולך לסחור סחור? טוב, אני רוצה להגיד על סוג מצב של מסוים, להגיד מה אני רוצה, ואיתו ללכת לחיות. לדוגמה, או לנסות לכבוש אותו, אבל להגיד, יש לי בחירה, אין לי בחירה, רגע, מי אני? רגע, מה זה לך בכלל מי אתה? אוקיי, אבל יצר הסקרנות מאיפה נובע, ולא מחקרה עצמי. לא, מייצר הסקרנות זה יצר הרסני. יש בך, אני אומר לך, הנה, אני מסתכל לשאול לב, אני אומר לך. הסקרנות שבך היא כוח הרסני, שיורס את החיים, שהיית ילד. גם וגם. שהיית ילד, לא נכון, זה רק הרסני. תקשיב, שהיית ילד, רצית לשחק, הלכת לשחק. איך שנמאס לך לשחק, זרקת את הכדור, הלכת למקום אחר. עכשיו פתאום נהיית פילוסוף. רגע, אולי זה טוב, אולי זה לא טוב. לא, קח אחריות, תפסיק להגיד החיים, אין החיים, אתה. שוב, יש בתורך השיגעון שמתחיל לחקור כל דבר. מה אתה חוקר? קרה לך משהו? רגע, למה זה קרה לי? מה אתה, למה זה? מי אתה שאתה שואל למה זה קרה לי? מה אכפת לך למה זה קרה לך? סעלה. תמשיך. אתה עומד בתור. אתה תוקע את התנועה, תקדם קדימה. רגע, אתה אומר, רגע, מה קרה לי? מי אתה, מה קרה לך? סע, אתה תוקע את התנועה, תקדם, החיים ממשיכים קדימה, תפסיק עם השאלות שלך. אתה אומר, קרה לי, לא קרה לי, אני רוצה, לא רוצה, יאללה, תקדם. מה אתה חופר? לא, אתה מבין את הנקודה הנכונה עכשיו, לפי דעתי. אתה לא יכול? לא, אני יכול להגיע לדוגמה לסקנה שזה בסדר, אני חי. נכון. כל טוב, הכל בסדר. בסבבה, לא. מה בא בסבבה, והכל טוב, אז לא צריך לקרוא, לא צריך לחפור, לא צריך זה. נכון, לא. גם אתה גם לעוזיאל 97. נכון. הכל בסדר. נכון, אם בא לך, לא, אם בא לך לראות חדשות, אתה רואה, לא בא לך, אתה לא רואה, נכון? אז אם בא לך, אז אני חוקר, אם לא בא לי, אני לא חוקר. בסדר, אבל זה סתם משיל השימום. לא, כי למה אתה רואה חדשות? כן, אני יודעת להיות אינפורמציה סביבתית, להבין את החברה שאני חי בה, להיות פעמה לאירועים. למה? מה זה אתה צריך למודע לאירועים? אתה מודע למה שקורה בחלל? אתה חלק מהסביבה, אבל זה לא מעניין אותך. כן, אבל החלים מוכרים. כן, אתה מודע, אתה מודע. כן, אני מסתכל על הדברים, מעבדים, מעבדים. כן, באמת, אתה יודע... אתה יודע איך אדם זורם מפה לפה, שאלת אותו, בדקת? לא בדקתי, אבל בכל מקרה אני מודע עליו, כי חקרתי, ראיתי... מה שאני מנסה להעביר לך, אני מנסה להעביר לך מסר, שאתה מסבך את החיים. אוקיי. בשאלות הפילוסופיות שלך. אוקיי. אתה צריך להגיע לדרגה של בהמה. בהמה? לא, אני בא משם. לא, לא מספיק, אתה לא בהמה. אה, לא מספיק? אתה ראית פעם בהמה שהפכה, אתה ראית פעם קוף שהפך להיות בן אדם? לא ראינו כזה. אתה המדע, כן. לא. מתי פעם אחרונה שראית קוף מהספארי שהפך להיות בן אדם? שמעתי השערה במדע שזה היה. סיפור, זה היה הפוך, אני אסביר לך מה היה. היו בני אדם שהפכו להיות קופים. אבל משם לא חזרו. איך אתה רוצה להביא אותי? אני רוצה להביא אותך... שתתפתח רוחנית,
ותהפוך להיות בהמה. מה זה אומר? מה ההיגיון? זה אומר שתיפטר מהשאלה המטופשת הזאת, מה ההיגיון? מה אתה כל דבר צריך היגיון? מה יש לך? מה היגיון? מה היגיון? מי אתה צריך היגיון? תהיה בהמה, בלי היגיון. מה היגיון? אין היגיון, חלס, סגור עניין, אין היגיון, ככה זה וזהו, בלי היגיון. אוקיי, אוקיי, קיבלתי. מה קיבלת? מי אמר לזה נכון? תהיה בהמה, בהמה לא מבינה גם את זה. פעם אומרת לו, מור, לא יודע. לא אני מתפדע שבהמה לא מבינה. בהמה מבינה, כי אנחנו לא חכמנו מה זה בהמה. אז איך אתה יודע שהיא מבינה? כי תסתכל עליה, תראה שיש בה שהיא מבינה. אולי לא מבינה, עוד לא חכמנו, לא? אני בולנתי. ואתה חושב שהיא מבינה. ואני חושב שהיא מבינה. אבל אני חושב שהיא מבינה. אולי רובות. אני חושב שהיא מבינה יותר ממך. אני אומר, אולי יכול להיות שהיא מבינה כמוני. ככה נגיד, ככה נגיד, תקשיב, אם נגיד, מה דעתך להתחיל לחיות כמו בהמה? להתחיל להיות הכי בהמי בעולם. אבל, זה אומר כמו בהמה עד הסוף. מה זה אומר כמו בהמה עד הסוף? זאת אומרת שאם פתאום מתחיל להיות לך היסטוריה מצפון, מניחי חיים רקניים וזה, זה מגיע מזה שאתה בן אדם, מזה שאתה בהמה. אתה מדחיק את המחשבות, אתה אומר, לא, לא, אני בהמה, לא אכפת לי למעניחה, לא אכפת לי כלום. אתה הולך למשחטה, גם בסדר. בדיוק. כואב לך, אתה מתלונן. לא, מה לא יכול להיות? אם אני מנצל להגדיר, אם אני מכניס בהמה לסלון עכשיו, היא לא המצב הטבעי שלה, נכון? היא צריכה להיות? מי החליט? אני שואל אותך? לא יודע, אם היא תראה... היא צריכה עשר, לא? כרגע עשר. אם היא תהיה רעבה, היא תשבור את הזה, כשהיא תמצא אחר. אז אני אומר, אם אני אצר לעצמי סביבה, שיכולה לתת לי להתנהג כמו בהמה, שאתה מדבר, אז אני חושב שאני יכול להשלים עם הקליפה הזאת. זה בסדר. לא, אבל יש סביבה כזאת, הנה סביבה קיימת. זה לא סביבה טבעית בכלל. זה כמו להביא משהו הפרה לתוך הסלון, היא יכולה להתקיים פה? למה לא להתקיים? אין לך תנאים מינימליים. הצורת החיים שלנו, שאנחנו חיים בה כרגע, הם מאוד בעייתים. אני מדבר על משהו אחר, אתה התחלת לשאול. אני מדבר על הסכר, אתה התחלת לשאול האם יש בחירה. ואני טוען שהשאלה הזאת, משם התחילה השיחה. זה לא אלוונטי עכשיו למה שאנחנו מדברים. לא, אני אסביר איך זה קשור. כי אני שואל, כי אני טוען שהשאלות האלה באות מהאזור האנושי שקיים במוח שלך. אתה צריך להתחבר לאזור הלא אנושי שבמוח שלך, לאזור הבהמי, לאזור הדומם. אתה צריך כמו אבן, כמו בלוק, ראש בלוק, לא מבין כלום, לא יודע כלום, לא שואל כלום, זהו. אתה בא לבלוק, קיר, יש לך בחירה? אין לך בחירה. אתה רוצה להיות פה? הוא גם לא עומד. נכון, ככה, זהו. אתה צריך להתחיל אולי לשנות כיוון. במקום כל היום לשחק אותה חכם כזה, יש לי בחירה, אין לי בחירה, כן, יש לי בחירה כזאת, אני בחירה כזאת, יש לי ככה, יש לי ככה. מה יש לך? חלס, תרגיע, שחרר. מה אתה יודע בכלל? לא יודע כלום, סגור עניין. תגיד, אני עבד, לא יודע כלום, לא יודע יש לי, לא יודע אין לי, לא יודע מי אני, לא יודע מה, אני לא יודע כלום. סגור, חלס, סגר. אבל בשאלה הזאת שאני אגדיר לעצמי שאני לא יודע כלום, אני לא מעלית את עצמי כביכול בשקר מסוים. מי שואל את זה? מי שואל את זה עוד פעם או בן אדם החכם שבך? חלס. חלס, אתה לא יודע כלום. זה מור, זה מור. זה מור. אם אתה לא יודע לעשות מור, תשתוק. חלס, בלי שאלות, בלי אולי, אני בטוח, אני משקר את עצמי, לא משקר את עצמי, אולי אני רק משקר את עצמי, אולי אני באשליה. מה יש לך? מה אתה כל הזמן? אני באשליה, אני לא באשליה, אני כן באשליה, אני לא באשליה, אני מרמת את זה, לא רמת את זה, אני מאושר, אני לא מאושר. מה יש לך? תעמוד כמו קיר, שב, עמוד, עצור, דום. תירגע, חלס, טוב. שקט. אתה מבין מה אני אומר? רבי נחמן אמר שזה מלאכה גדולה להיות כמו בהמה. זה מאוד קשה להיות כמו בהמה, זה לא קל. הוא אמר, אשר נתן חוכמה בהמה. יש פסוק כזה, אשר נתן חוכמה בהמה. והוא אומר, זה בני אדם שהם חכמים בדעת, והם משימים את עצמם כבהמה. הוא מספיק חכם כדי לחיות כמו בהמה. הוא מספיק חכם כדי לא לסבך את עצמו כמו בן אדם. אתה מבין? בן אדם זה החיה הכי מבולגנת שיש. כל היום הראש שלו, לא טוב לי שאני פה, לא טוב לי שאני פה, אולי נבנה עוד בניין, אולי לא, אולי נגור בקומה למעלה, לא. חלס, מה אתה כל היום משגע בשיגונות? תירגע. בלי לשאול שאלות. ככה, שב על הכיסא, אל תדבר. איזה, אני שם. אתה תדמיין, אתה צריך לדמיין
אתה רואה את הבקבוק הזה לך? שם בקבוק, נכון? אם הוא לא, אם לא מזיזים אותו, הוא לא זז. ככה אתה, אתה אומר כל פעם שיש לך בראש, אני עכשיו בקבוק. זהו, אני צמצם. זה טענה יפה, אני צמצם, לא יודע, אתה רואה, אני יש כאילו, תשב בחדר, אתה רואה את הריהוט, תגיד לי חלק מהריהוט. זהו, מה אני צריך לעשות? מה הוא צריך לעשות? כלום, אוקיי, אני גם רוצה לעשות, כמה שם. לא, אבל אני רוצה, מה זאת אומרת, אבל אני לא כיסא. לא, לא, אתה כיסא, תתחיל להתרגל על העם, אתה כיסא. שב, אל תזוז, כמו כלב, שב, ארצה. שב, בלי לזוז, אל תלונן, אל תשאל שאלות, בלי שום דבר, בלי לבלבל את המוח. אז תדעי, יש לך בחירה. אותו מתי משיגונות שלך. תפסיק עם הבחירה שלך, עזוב אותי מבחירה, כל היום. יש בחירה, אין בחירה, אין בחירה, יש בחירה. מה אתה מבין? אתם מבינים מה הכוונה? המשחק של היש והאין הוא בתוך השכל. יש, אין. יש לי, אין לי. יש לי בריאות, אין לי בריאות. יש לי מה שאני רוצה, אין לי מה שאני רוצה. כל היום. יש, אין. אין, יש, יש, אין, אין, יש. אופ, סטופ, חלס. בלי שאלות. תפסיק לשאול כמה אני מישהו אין. תפסיק, מה יש לו כל הזמן? יש לי, אין לי, אין לי, יש לי, יש לי. רגע, יש לי מה שאני רוצה, מה שאני רוצה. יש לי מה שאני רוצה. אני כבר מאושר, אני לא מאושר. אני כן מאושר, לא מאושר. אני חצי סובל, שלושת רבי סובל. תפסיק, סטופ. די, בלי השאלות האלה, לא נמאס מהשאלות האלה. תגיד, חלס, לא מעניין אותי יותר אם יש, לא אכפת לי אם יש, לא אכפת לי אם אין, לא אכפת לי איך קוראים לי, לא אכפת לי אם אני טועה, לא אכפת לי אם אני צודק, כלום. וגם זה עצמו, גם זה לא אכפת לי. גם אם אכפת לי, לא אכפת לי, לא אכפת לי משום דבר. לא אכפת לי אם אכפת לי, ולא אכפת לי אם לא אכפת לי, ולא אכפת לי אם אני מבין, ולא אכפת לי אם אני לא מבין, ולא אכפת לי כלום. סופי. זהו. סגור עניין. מה אתה מבין? ואז, אתה מה יקרה לך אז? מה? כדל הערה. מה יקרה לך אז? לדעתי כלום, זה סתם מניפולציה. החלק הראשון היה נכון, החלק השני לא היה נכון. ואז לא יקרה לך כלום, כי זה גם לא אכפת לך כלום. אבל החלק שאתה מניפולציה זה לא נכון, כי אם אתה לא אכפת לך מכלום, גם לא אכפת לך זה... אתה בן אדם נוחל, אתה נוחל בזה שאתה טוען שאתה מחפש את האמת. מי החליט לך בכלל שיש דבר כזה מניפולציה שכבר החלטת שזה מניפולציה? אתה כאילו אומר, אני לא מוכן לשקר, לא מוכן לשקר את עצמי. ובזה עצמו אתה משקר את עצמך. אתה החלטת שיש אמת ושקר, ועכשיו אתה אומר, תראה, אני לא מוכן ללכת אחרי השקר. מי החליט לך? אתה לא מוכן ללכת אחרי השקר? לא מוכן לשקר את עצמי, אני לא רוצה לשקר את עצמי. אוקיי, אז למה אתה אומר שיש אמת ושקר? אולי אין אמת ושקר? תראה, אני לא יודע, אבל ככה אני מרגיש. מה זאת אומרת? אבל אתה בטוח בזה לא. אבל אתה משקר. זה לא עובד. מה? זה לא עובד כי אתה משקר. כי אתה משקר. כי אתה אומר שיש הבדל בין אמת לשקר, וזה עצמו שקר. אתה משחק דו פרצופי, אתה גם אומר אני לא רוצה לשקר, ואתה גם משקר. וזה שאתה אומר אני לא רוצה לשקר, וזה עצמו אתה משקר, כי אתה כאילו אומר, תראה, אני זה שיש הבדל, אני בטוח. עכשיו, אני לא רוצה לשקר ולהגיד שאני מאושר. אולי אין הבדל בין מאושר לסובל. אז זאת אומרת, אבל יש הבדל, אולי אין הבדל. אז זאת אומרת, אין הבדל, אבל אני מבין שיש. אולי אתה טועה, אולי אין. אולי אין הבדל בין יש סבל לאין סבל. לא, אני לא רוצה לשקר. אבל זה עצמו שקר, כי מי אמר לך שיש הבדל, אולי אין הבדל. מה אתה מבין? שאני לא יודע עדיין אם יש, אם יש. כשאני מניח, אני כאילו שם לי כאלוהים את זה שיש הבדל בין אמת ושקר. ובין יש סבל אין סבל, ואז אני חושב שכל, ואני חושב שזה, אני לא מוכן בעצם לבדוק את זה, כי אני חושב שזה יהיה שקר. ואתה מתחיל לשחק דאווין של אני לא רוצה לשקר. כן. אבל מה אני בסך הכל אומר לך? אני אומר לך, מי אמר לך שיש הבדל? אז אתה אומר, לא, אני לא רוצה לשקר ולהגיד שאין. אבל מי אמר לך שיש? אתה מבין, אתה כאילו משקר ואומר שיש הבדל בין דבר להיפוכו, אז אני אומר לך, רגע, אבל מי אמר שיש? לא, אני לא רוצה לשקר ולהגיד שאין. אבל זה עצמו שאתה אומר שיש, זה עצמו שקר, כי מי אמר לך שיש? אל תהיה בטוח שיש. אבל אם אתה מבין שזה לא מחויב בכלל שיש הבדל, אז גם אין שום שאלה בכלל. מה אני בעצם מנסה לומר? מה אתה מבין? מה אתה לוקח לצלחה מה שדיבר?
אני עכשיו חשבתי שבן אדם אומר, זה חתול. ואז הוא שואל, למה זה חתול? כאילו, הוא מסדר את עצמו סתם. כאילו, תשתוק, אל תגיד, זה חתול. לא צריך לשאול. זה לגלל. יש פרק בספר שנקרא, אל תגדיר ואל תוגדר. נכון. אם לא תגדיר הגדרות, לא תרגיש שמשהו מגדיר אותך, שמשהו מגביל אותך. זה לא בדיוק נכון. אז מה? אז מה? לא, כי זה... כמו זה, הוא בחור נגיד לצן. למה הוא לצן? גם. עכשיו הוא יגיד מה רבי לצן. עוד פעם מתחכם. אמרו לך לצן, תגיד נכון, סגור עניין. לא, לא משנה. במה, במה. כי זה לא רק. פעם קודמת... גם, מה זה שם? טוב, לא. אולי רק. מה אתה יודע? אולי. לא, לא רק. מה אתה יודע? אולי זה רק. תקשיב. אולי. כי פעם קודמת שאני דיברתי איתה שישבה שם, אמרת לי, אבל אתה אומר לה לשקר. זוכר, אמרת לי, אתה סותר את עצמך. אתה שומת פה. כן. אמרתי לה, אתה סותר את עצמך. וזה לא אני סותר את עצמי, כי הייתה מישהי שאמרתי לה, תגידי את האמת. ואז אחר כך אמרתי, ואיך אני אעשה משהו? אמרתי לה, פשוט תשקר, תגיד את זה, את רוצה יותר מזה. אז הוא אומר לי, אתה סותר את עצמך. אבל לא אני סותר את עצמי. זה שאתה מבדיל בין אמת לשקר, בזה עצמו אתה משקר את עצמך. אתה פשוט, אתה בחור חכם. אתה אומר, תראה, זה אמת, וזה שקר. מה אתה יודע? אולי שניהם שקר, אולי שניהם אמת. גם אפילו לחשוב שיש הבדל בין אמת לשקר, גם זה עצמו שקר. אולי זה אמת בכלל, אבל אולי זה שקר. אולי. גם זה שאתה אומר... מה אכפת לך אתה מתנהל? מה זה עניינך בכלל? חברה, מה? מה זה עניינך? זה עניינך? זה עניינך? תגיד לי, שאתה מת, אתה בוחר איפה למות? לא. ושאתה חי? ושאתה חי, אתה בוחר איפה לחיות? גם לא. נו, אז מה אכפה לך? לא שאלו לך, אתה בסדר. מה יש לך כל הזמן? אז איך אני אחיה? מה אני אעשה? מה אתה שואל? איך תעשה? מי אתה שתשאל איך תעשה בכלל? מישהו אמר לך, תקשיב ותגיד לי, אתה צריך לדאוג למה אתה עושה? פעם אלוהים דיבר איתך, התגלה לך, אמר לך, תקשיב, אני מבקש שתשים לב מה אתה עושה. פנה אליך. אתה זוכר? מתי זה היה? אז מה אתה נכנס? זה כמו נגיד, אומרים לך, נגיד, לך, נגיד, תיכנס למגרש המשחקים, תתחיל לשחק. אתה אומר, רגע, אבל איך אני יודע איך לשחק? בכלל, גם מישהו אמר לך שיש איך לשחק? צחק. מה שבא לך, תעשה. אומר, לא, אבל אני צריך לדעת שאני עובד לפי התקנון. איך איזה תקנון? מישהו אמר לך שיש תקנון? איך ידעת שיש תקנון? אז אני לא יודע תקנון. ידוע לך על תקנון? מצאת אותו? אבל אתה בא איתו משהו מקום, ואז אתה שואל את השאלה של תקנון. כי אתה בא מתפוסי... לא. לא, כי יש לך מחשבה שאומרת, יש תקנון. אולי אין תקנון. כן, אבל איפה נראה לתקנון הזה? אין תקנון. אין תקנון. אבל אתה בא לאיזשהו מקום בשביל המגרש. אין, עבדו עליך. אין תקנון. אולי אמרתי שם היה תקנון, במגרש שם היה תקנון. גם שם לא היה תקנון. עבדו עליך, אמרו לך שיש. גם שם לא היה. אין תקנון. אני אומר, הבן אדם מניח שיש איזה תכלית, שיש איזה מטרה, עכשיו הוא מתחיל להילחץ. איך אני אשיג את המטרה? איך אני אשיג את התכלית? ולך לדע, אולי אני עושה טעות. מתי פעם אחרונה שמישהו בכלל גילה לך שיש טעות? אולי אין טעות. אולי בכלל אין טעות. אולי אי אפשר לטעות בכלל. אתה קודם כל מניח שיש טוב ורע, אתה מניח שאפשר לטעות, ואז אתה אומר, אגב, אולי אני בדרך הלא נכונה. בדרך הלא נכונה לאיפה? לאיפה אתה צריך להגיע שאתה בדרך הלא נכונה? מה אתה כבר מניח הנחות? מה את אומרת? חוץ מלהגיד לי שהכל נכון. עשר. עשר. למה לא עשרים? תני עשרים, תגידי עשרים. למה שתגיד? אם כבר, תגידי. בתקנון המקסימום זה עשר. טוב, הבנתם את הדבר עכשיו. זאת אומרת, פרקטיקה ששקולה להפוך את השולחן הזה ללבן. על מה אתה מדבר? מה יש לך? איזה פרקטיקה? איזה פרקטיקה שנתת לא. איזה פרקטיקה? או לא להגדיר, או לחשוב שאתה בהמה. מי אמר לך לא להגדיר? תפסיק כל הזמן להגדיר הגדרות. אתה לא מגדיר. אתה אמרת לי לא להגדיר, אתה לא מגדיר. כי ההגדרות קורה.